It's me, Little John. Okay! I said, don't you like popsicle? What? I said, don't you like popsicle? Yeah! אני לא מוותר, אני לא מוותר, אני לא מוותר. אומרים לי מה לך עם מוזיקה של מיעוטים, שחורים, מזוינים, חמושים בעצבים מסוממים, שונאים לבנים, יא גזענים, אני אומר להם מה יש? זו מוזיקת מחאה יש, בזעם זהה לך גם שמחה יש. ואין מקום טוב למחות בו מארץ האבות שבינינו כבר מזמן הפכה לארץ העובלות, כמו שמולידוב אבל לא בחלומות בספרדית, עכשיו עברית הבלעדית על הבמה החשמלית. ולגבי העניין עם השחורים בה, זה נכון ש-B.I.G ודרה וסנופר, אבל הרפ כבר מזמן חצה עבר את הגבולות. יש לי בבית תקליטים מפריז, מגרמניה, ראפרים בהודו ובהולנד ובריטניה, ועכשיו סוף סוף גם פה מתחיל הסצנה, ואני לא מדבר על סצנה וגם לא שאלה לבנות שיצאו לראות חיים במושבה ועכשיו רוצות לקחת חלק במהפכה שכמוני מתרגשת, רועשת, כל עיר, כל ארץ, כל שכונה, כל יבשת. אנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר. בגלל זה חברים לבנטינים מתאים לי, כי בא בן אדם אומר אני אוהב איך שאתם נשמעים לי, ולא במשמעות עשו מה שאני אומר אלא בקטע האוסול של ואחרי הניסיונות בחברות השונות שמשחקות איתך בקקה, משקשקות פה שקלקה ותמיד כמו זונות, רק על כסף הן חושבות. החידוש מרנין מטריף את החושים, מוכן לתת את הראש בשביל כאלה אנשים, אבל הרווח הוא לא, כולו שלנו, גם הקהל הרחב מברך שהחיינו כי ימנו לזמן הזה. גרובים ירושלמי מס לי מה שהוא רוצה, עכשיו על כל לשון, כל אוזן, כל פה, ולסינגל הבא כל הרדיו מצפה. ואומרים האנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר. מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר.